ברוכים הבאים לסרטון הרביעי באסמבלי, בו אנחנו נלמד איך עושים פרוצדורה להדפסת מספר בגודל וורד. נלמד לעשות פרוצדורה פשוטה מאוד ונערב בה גם מחסנית. אז קודם כל בואו ננסה בעצם להבין מהי פרוצדורה. פרוצדורה הוא מעין קטע קוד שאנחנו יכולים לקרוא לו מכל נקודה בקוד הראשי, לבצע את הקטע ולחזור חזרה לאן שהגענו ממנו. בשאר שפות תכנות קוראים לזה בצורה אחרת. איפשהו קוראים לזה כפונקשן, איפשהו קוראים לזה כמתודה. באסמבלי אנחנו קוראים לזה פרוצדורה, ובנים אותה בצורה הבאה. קודם כל פרוק, השם של הפונקציה, השורות של הפונקציה, בסוף יש ret, ואז מתחת endp ושם הפונקציה. עכשיו בואו נכתוב את הפרוצדורה. נתחיל בזה שנכתוב את הפרוק, ואז השם נקרא פשוט פאנק. יכולים לקרוא לה hello world, לא משנה. נכתוב ret ולבסוף endp פאנק. אני מציע שנעשה כרגע פשוט הדפסה של תו. פשוט תו a. נעשה mov dl פסיק ואז התו של a, mov ah 2 int 21h. ואז נקרא לפונקציה בפעולה call function. call והשם של הפונקציה. פשוט נכתוב call func. נריץ. וכמו שאתם רואים, זה הדפיס לנו a. עכשיו בואו ננסה להעלות את הרמה ולהדפיס לא מתוך, אלא מתוך משתנה. אז במקום פשוט להעביר ל-dl את a, נעביר אליו את המשתנה char. ככה קראתי לו. עכשיו בואו נריץ פעם שנייה ונראה אם זה עובד. ויכולים לראות שזה באמת הדפיס את b כמו שאנחנו רצינו. עכשיו נעלה עוד קצת את הרמה וננסה פעם להדפיס מספר. כרגע רק מספר חד ספרתי. הפעם נעביר במקום char את num, ואנחנו צריכים, אם אתם זוכרים, להמיר את זה לספרה. אז נעשה add dl פסיק 30 הקסה. כעת כשאנחנו נריץ את זה, אנחנו נראה שזה מדפיס את החמש שלנו כמו שאנחנו רוצים. עכשיו בואו נשנה את הפורמט של ה-num ל-dw, כלומר לגודל של וורד, ונגדיל את המספר ל-1234. עכשיו אנחנו לא יכולים להדפיס את זה בצורה שהדפסנו אותה לפני כן, אז הנה שיטה להדפיס. שיטה לא נכונה היא לחלק ב-10, ובעת כל ריצה שעלולה להדפיס את השארית. למה זה לא טוב? כי אם בהתחלה נדפיס את ספרת יחידות, ואז עשרות, ואז מאות, ואז אלפים, נדפיס הפוך, נדפיס קודם את 4, 3, 2 ו-1. למרות שאנחנו צריכים להדפיס את 1, 2, 3 ו-4. מה הדרך לטפל בזה? להשתמש במחסנית. מחסנית היא סוג של מבנה נתונים ששומר את כל הדברים שאנחנו שומרים, מכניסים לתוכו, אבל בסדר הפוך. אם נדחוף 1, 2, 3, יצא ממנו 3, 2, 1. וכנ"ל אם נדחוף 4, 3, 2, 1, יצא ממנו 1, 2, 3, 4. ואז אם קצת, טיפה נערוך את המבנה נתונים הזה, נוכל להשתמש בו בשביל להדפיס את המספר 4/3 ספרתי כמה שלא נרצה. איך נעשה את זה? בשיטה הבאה. מחלקים ב-10, דוחפים לתוך המחסנית את השארית. אם יש משהו בתוצאה, חוזרים ל-1, מוציאים, ואז עושים את זה בלופים. הלופ השני הוא להוציא מהמחסנית, להדפיס, ואם יש משהו במחסנית, לחזור לפעולה 4. אנחנו בעצם מחלקים ב-10, עד שאין לנו מה לחלק, ואז מוציאים מהמחסנית עד שאין לנו מה להוציא. בואו נראה את זה קורה בקוד. קודם כל נתחיל בזה שאנחנו נקבע את הלייבל ללופ שלנו. נקרא לזה פאנק לופ כרגע. עכשיו נעשה mov. רגע. עכשיו כן, נעביר ל-ax את המספר שלנו. אחר כך נעביר ל-bx את 10, כדי שיהיה לנו במה לחלק. ואז בכל הרצה נאפס את ה-dx, שם שמורה השארית. כן, נחלק ב-bx, ואת השארית נדחוף לתוך המחסנית על ידי הפעולה push.
עכשיו נבדוק האם ה-ax שווה ל-0, ואם הוא לא שווה ל-0, אנחנו נחזור על הפעולה שוב ושוב. לא על הפעולה, על הלולאה. עכשיו, כדי לעקוב על כמה פעמים אנחנו דחפנו המחסנית, אנחנו נגדיר מעין מונה, שהוא יהיה CL, וכל פעם שהלולאה תקרה, אנחנו נוסיף לו 1. ואחר כך, בלולאה השנייה, אנחנו פשוט נוריד ממנו 1. איך זה יקרה? בצורה הבאה. נגדיר הפעם את פאנק פופ לופ, שהוא יוציא מהמחסנית. אחר כך נעשה פופ dx, add dl 30 אקסה, mov ah2 ואינט 21h. עכשיו, אחרי שהדפסנו את הספרה, אנחנו צריכים להוריד מהערך של cx, סליחה, מ-cl, לבדוק האם ה-cl שווה ל-0, ואם הוא לא שווה ל-0, אז לעבור חזרה לפאנק פופ לופ. וככה עד שהופך ל-0, וזה אומר שהמחסנית שלנו התרוקנה. או לפחות לא התרוקנה, אבל הגיעה למצב שבו היא הייתה בהתחלה. נמחק את השורות הקודמות שהיו לנו. ונריץ. כמו שאתם רואים, זה הדפיס לנו את זה כמו שרצינו. עכשיו נעבוד עם פרוצדורה עם פרמטר. כדי שלא נשתמש במשתנה כלשהו, נוכל לדחוף לתוך מחסנית לפני שאנחנו קוראים לפעולה, ואז להשתמש בזה בתור פרמטר זמני בזיכרון. נגדיר את זה כמו שאתם רואים על המסך. אז עכשיו נכתוב פה push bp mov bp פסיק sp. זאת על מנת להכין את הפרוצדורה שלנו לקבלת פרמטרים לתוך המחסנית. פה bp ו-ret 2, מכיוון שיש לנו רק פרמטר אחד והוא בגודל וורד, שזה 2 בתים. ובמקום num נכתוב bp פלוס 4. סליחה על הקאט, פשוט הייתה פה טעות, זה לא bp פלוס 2, זה bp פלוס 4. עכשיו, לפני שאנחנו מעצים את הכל פאנק, אנחנו צריכים לדחוף למחסנית את ה-num על ידי העשייה שהפעולה push num. עכשיו, כשנריץ את זה, אנחנו נראה שזה מדפיס לנו 0, כיוון שהמספר בזיכרון שהיה שמור ב-num הוא באמת 0. אך חשוב לזכור שהפעם אנחנו לא תלויים בשום משתנה, ואם נחזור חזרה ונקרא לפעולה הזאת שוב, אבל במקום push num סתם נכתוב push ומספר כפי שהוא, נגיד push 1, 2, 3, 4, נשמור ונריץ, אז זה ידפיס אותו. בכך אנחנו הפעם יכולים לעשות פעולות שהן nested, כלומר מקוננות. ונמשיך עם זה בשיעור הבא. תודה רבה ולהתראות.